זה אחד הסיפורים הכי מצחיקים שלנו. יש הרבה אנשים שלא מכירים אותו. עכשיו אתה סופר פה. איזה סיפור? יש הרבה שלא מכירים. ספרי. סיפור. אני אתן רקע. סיפור שהוא בשחור לבן בכלל, כי זה ממש ישן. שמיטה עוד הייתה ישן. לא, אבל רגע, למה התחלנו עם זה? אתה אמרת שלא היה טלפון ולא היה... נכון. מההתחלה. היינו אצל נאוה וענק. רק אנחנו... איך אתה נאוה וענק? נאוה ועמית. גם ליאור וענבר היו שם, והיינו קצת אסטולים. אני שנה הבאה עושים מקופלת. היה ירח מלא, נו תשמיטה, ספרי. רגע, היה ירח מלא. לא, סתם. והתחלנו לדבר ויצא לנו כאילו... אבל איפה הייתם? אצל נאוה! שהיינו אובייסים. סיפור. לא, אני פשוט לא אספר, אתה תפסיד. בקיצור, דיברנו על זה שפעם על הטלפון ופעם על הטלוויזיה בשחור לבן וככה ואז, מה, אתה מצלם אותי בווידאו? מה? בוא'נה, עוד מעט נגמר לי הכרטיס. לא, אני הבאתי 4 ג'יגה, אז תספרי מהר. ואז סיפרתי להם שהלכנו בבניין, שהיינו ילדים, אנחנו היינו בין הראשונים שהייתה להם טלוויזיה צבעונית. אז תמיד היה ילד חומר של אחי, שכן. שחור קטן. הוא היה מזרחי, נכון? הוא היה מזרחי. הוא היה בובליל. וכאילו, אנחנו כאילו נרשמנו הכי עשירים, והכי זה והכי זה. אז הוא היה... רגע, אני צריכה להדגים לכם. רגע, לפני זה פרסומות. הוא היה דופק בדלת כל יום ב5:30, היה דופק בדלת, היינו פותחים. למה אתה צוחק לפני עמית? אני לא מושך את זמן, אני מושך את זמן. הוא היה עומד בדלת. למה אתה צוחק עמית? היא לא תצליח לספר את זה. הנה הוא מסתובב. תגידו, נראה לכם שמישהו פה מסטול? קדימה! עוד פעם. יאללה, כבר 9 בערב ומשתמש בדלת. הוא התיישב, זה בסדר. מרקה! היינו פותחים את הדלת והוא היה נאמר כזה. פוליס, מה הוא היה אומר? אפשר לראות את בצמאוני. עוד פעם. רגע,